Market Capture מאפשר לקבוע טווח של ערכים עבור Reference Designators לכל דף בשרטוט. נסמן את ה-Design, נלך ל-Annotate, ונסמן V ב-RepDesk Control Require. כאן, לכל דף בשרטוט אנחנו קובעים טווח של ערכים. לדוגמה לדף ראשון מ-100 עד 199, ולדף שני נקבע מ-200 עד 299, כמובן המספרים האלה לא יכולים לכפות. נסמן אקשן ואוקיי. אנחנו יכולים לראות שמספרים בדף הראשון מתחילים מ-100 ובדף השני ב-200 כפי שקבענו.